לרצונכם תזבחו, לרצונכם זבחו, לדעתם זבחו. מה זה הכוונה לדעתכם, לרצונכם? הכוונה לדעתם זבחו? הגמרא לומדת מזה ואומרת, כדבעי אמינא שמואל מר אבונא, מניין למתעסק בקודשים שהוא פסול? הכוונה, בן אדם מתכוון לחתוך דבר אחד, בסוף מסתבר שהוא חותך את הקורבן מצד עצמו. או כמו שהגמרא במסכת חולין בדף י' עמוד ב' אומרת למה שבן אדם זורק סכין כדי לפגוע בקיר, ובדרך זה עבר ליד בהמה ושחט אותה. זה קצת מוזר לעשות את הדבר הזה, צריך להיות פרופשיונל אמיתי. הגמרא שם מספרת שהוא ירה בציפור וחתך לו באוויר את הצוואר. אבל בכל אופן, בן אדם שעושה צריך להתכוון לשחוט, ולא שנהיה לא, ולא שנהיה דרך אגב. שנאמר ושחט את בן הבקר שתהיה שחיטה לשם בקר. כאן אנחנו רואים שצריך אותו דבר גם כן, צריך להיות כוונה לבן אדם, כוונה מתחילה בעצות. לא רק שיש לו רצון טוב, אלא גם כן בכל פרט ופרט, שיהיה לו כוונה לקדוש ברוך הוא. אמר לו זו בידינו לעכב מיניים, בסדר, זה אנחנו יודעים שזה מצווה שהתכוון לשם זביחה, אבל מאיפה יודעים שזה לעכב? תמוד לומר לרצונכם תזבחו, לדעתם זבחו. הכוונה שאני אומר לרצונכם תזבחו, הכוונה לדעתכם זבחו, ומכיוון שאנחנו אמרנו את זה פעם שנייה, אז אנחנו יודעים שכל מקום שנאמר בקודשים פעם שנייה, שנה עליו הכתוב לעכב. הדרן הלך, מסכת מנחות ועד רחלן, דעתה לך וזו מנחות ועד רחלן, לא תנשם מנחות וזו מנחות ולא תנשם מנהג, לא בעלמא אדם ולא בעלמא דעתי. הדרן הלך וזו מנחות ועד רחלן, דעתה לך וזו מנחות ועד רחלן, לא תנשם מנחות ולא תנשם מנהג, לא בעלמא אדם ולא בעלמא דעתי. הדרן הלך, מסכת מנחות ועד רחלן, דעתן הלך מסכת מנחות ודעת החלן, לא נשם מנח מסכת מנחות ולא נשם מנהל, לא בעל מה דן ולא בעל מה דעתי. אז נעצור כאן רגע, נעשה עוד סיום לעינו נשמת אברהם בן סימבול ואברהם ניסים בן אסתר. אתה עושה גם? מה? עוד שתי סיומים נעשה ואז נגיד את יהי רצון ביחד. בכבוד. מה זה? שבת, כן. עוד שם, לידו. בואו לפה. תביא בינתיים את הגמרא שלך גם כן. לעינו נשבעת אברהם בן סובול ואברהם ניסים בן אסתר. אונה. זה מסיימים את מסכת שבת עכשיו. ראית משנה עקוף, מפעיל נדרים בשבת ושאין נדרים שהם צורך שבת, פרקין אמור ומדין את הבטלים ואת הדין את המקווה ומעשה במאה אביב של רבי צדוק מאה רבן שאול בן בטיל שפקחו את המאור ותפיע על רשות המקדה וגיל ניתיים יש בגיל פתר תפח אם לא, בדברי הנמש פרקין ומדין וקושרים לשבת. אז יש לי סתורת הרבנן שנאסרו בשביל שלא ינהגו מנת של חול ובגלל זה, דברים שגם יכול לעשות לפני שבת לא יתירו, אז לכן נדרים למשל רק נדרים לצורך שבת. עוד דבר שאי אפשר יהיה אחרי זה כמו נדרים של משלה. ומדידות בגדור רבנן נסרו בגלל מייסד דחול, אבל בשביל צורך מצווה הם יתירו. כגון, זה כגמר. מה הגמר? אולי איקר לברש גלות, אחזה לרוב בער אבונה דעתי באובנה. דמיה, הוא ראה אותו יושב בתוך גיגית גדולה של מים וכמה שחלט, הוא היה מודד שם ידידות. אומר להם עוד אמר רבנו ידידי מצווה דלב מצווה מאמור, אתה עכשיו יושב בתוך אמבטיה, אתה עושה משתכשך במים, אתה לא בא לטבול כאן, מה אתה עכשיו עושה מדידות איזה גודל זה? אז אומר להם מתעסק בעל מענה, אומר לו אני לא עושה מדידה ש... שזה מדידה עניינית, אלא הוא רק מתעסק באלמה, ומדידה שאול לצורך זה גם מותר. צורך היה לצורך באלמה. אדרן לך מי שיחשיר, עסק על מסכת שבת. אדרן לך מסכת שבת יותר חלן, אדרן מסכת שבת יותר חלן, בין שמן סבת שבת, בין שמן אני לא מהרדים, אבל מה דעתי. אדרן לך מסכת שבת יותר חלן, דעתן לך מסכת שבת יותר חלן, שאולה מסכת שבת יותר חלן, לא בעל מהדי ולא בעל מה דעתי. אדרן לך מסכת שבת יותר חלן. תא לה מסע שבת ודעתה חלן, לא את שמן המסע שבת ושמן אנו ועל מה דין ולא בעל מה דעת מנחם תודה. אוקיי, מסכת בבא בתרא לעילוי נשמת אברהם בן סימבול ואברהם ניסים בן אסתר. סכת הרב בשם מתן מעות או באי קניין אחר מתן מעות באי קניין מה שלא היינו פה כמעודה מוחלטת
הרב דה בדין לא באי קניין, אם הרב לא עושה את זה לפני בדין, אפילו שזה אחר מתן מעות לא צריך קניין, דה בי הנאה דמאמא לגמר ושעבד לי. אותו הנאה שהוא נאמן לבדין, אז מי לא גמר ושעבד את עצמו לשטר החוב. הדרן לך גד פשוט, דסיגר המסלת בבטרה, הדרן לך גד פשוט, דסיגר המסלת בבטרה, הדרן לך גד פשוט, דסיגר המסלת בבטרה. הדרן לך מסלת בבטרה ודרך הלן, הדרן לך מסלת בבטרה ודרך הלן, לא יד נשים לך מסלת בבטרה ותנא שמיון בעל מעדים ולא בעל מדעת, הדרן לך מסלת בבטרה ודרך הלן, דעתן לך מסלת בבטרה ודעתך הלן, לא יד נשים לך מסלת בבטרה ותנא שמיון בעל מעדים ולא בעל מדעת, הדרן לך מסלת בבטרה ודרך הלן, דעתן לך מסלת בבטרה ודעתך הלן, לא יד נשים לך מסלת בבטרה ותנא שמיון בעל מעדים ולא בעל מדעת. אוקיי, מודים, עכשיו ביחד. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ולאהבתנו, שתהיה תורתך אמונתנו בעולם הזה, ותהיה עמנו לעולם הבא, חנינא בר פפא, רבי בר פפא, נחמן בר פפא, חי בר פפא, אבא מרי בר פפא, רפרם בר פפא, אחיש בר פפא, סוחר בר פפא, אדם בר פפא, דרו בר פפא, זכה לעשרה אנשים, ילדים תלמידי חכמים, בקרוב הזה לבעזרת השם. ערב נא אדוני אלוהינו, דברי תורתך, אפינו ופיית עמך בישראל, ונהיה כולה לנו, מצצינו ומצצינו עמך בישראל, כוננו עדי שמך ולומדי תורתך. ובאת חג מני מצדך כי לא עלי, הילי ויתה במחוקך על המעון לבוש, לולה משקף בקדך כי והמחיתני, ברוך אתה, אדוני, למדי לחוקך, אמן, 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 סלע בית, מודים על הפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, ששמת חלקנו וישבי בית המדרש, ותשמת חלקנו וישבי קרנות, שאנו משקיבים ומשקיבים, אנו משקיבים לדברי תורה, אמן משקיבים לדברי ביתנו, אנו עמידים והם עמידים, אנו עמידים כמי שכר, והם עמידים ואינם מקבלים שכר, אנו רצים והם רצים, אנו רצים לחר לרבם, והם רצים לבאר שחת, שנאמר, ואתה אלוהים תרדני לבאר שחת, אנשי דמים ומה לעשו ימיהם, אני אפתח בה. יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו שכשש לעשותנו סיים מסכת מנחות בבא בתרא בעזרין ושבת כן תעזרנו להתחיל מסכתות וספרים אחרים לסמן ללמוד ולמד לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה זכות כל התנאים והאמורים תלמידי חכמים יעמוד לנו זרענו שלא תשנה תורה מפינו ומפי זרענו וזרע זרענו עד עולם ויתקיים בנו בהתהלכך תנחה אותה בשופרך תשמור עליך בקיצותה ויתזכרך כי בירבו עמך ועשו בך שנות חיים או רחמים במינה ושמאלה או שבכבוד אדוני עוזרו ייתן, אדוני יברך את הרוב השלום. רגע, צריכים עכשיו להתחיל, רק סיימנו מסכת מנחות, צריך להתחיל מסכת חולין. אומרת המשנה, הכל שוחטים בשחיטתן כשרה, הכל שוחטים, כמו שהגמרא אומרת, כל מקום שנאמר הכל, בא לרבות משהו, אז מה זה בא לרבות? אז יש לנו שתי פשטים בגמרא, או אפילו קוטי, או אפילו תמה בחולין. שחיטתן כשרה זה בדיעבד, הכוונה או תמה בחולין, תמה בקודשים, או שהבלבד שלא ייגע בבהמה כדי שלא יטמא אותו, אז זה בדיעבד, או לגבי קוטי שאו ישראל יוצא ונכנס, או ישראל לוקח חתיכת בשר ונותן לו את זה. חוץ מחיות שוטה וקטן שם יקלקלו את שחיטתן, כי חיות שוטה וקטן אי אפשר לסמוך עליהם, וכולן ששחטו ואחרים רואים אותם, שחיטתן כשרה, ברוך אדוני לעולם. אני... מה שאנחנו עושים היום זה לא רגיל שאנחנו הבאנו את כל הישיבה על אל גינדי ואלפרד סטיין אנחנו, למה עשינו דבר כזה? אנשים, כל האנשים חושבים שאנחנו זה, עושים את זה בשביל כסף זה לא בשביל כסף אולי הרב עזר עושה בשביל כסף לא, אני עושה את זה אני עושה את זה בשביל הרבה כסף אבל אני עושה את זה בגלל זה אנשים ענקים של הדור שעברו שהם שינוי את כל הקהילה שתיים אלו היו מהמונעים שלקחו קהילה ושינו את זה אל גינדי היה אדם עם מעוף רחב התורה זה היה מחמד בליבו כל פעם שהרב היה נכנס אצלו, הוא היה אומר לו, תן לי חידוש. כן, כן, משולחים, קודם כל תן לי חידוש. ואם לא חידוש, גם כן הוא מקשה על החידוש. או יש לו שאלה, והשאלה שלו אף פעם לא היה טיפשי. והוא החזיק תורה בכל הקהילה. הוא הביא אנשים אנחנו היה לפני 60 שנה, הקהילה שלנו היה בערך 10% שומרי שבת, אם לא פחות, ו-90% לא שומרי שבת. היום, אחרי 70 שנה, יש לך 70% שומרי שבת, ו-30%
כולם מכבדים את השבת. הם לא יחלו את השבת בדיר, זה איפה שהם הולכים בקיץ. בדיר, אז יש עירוב שם, ואנשים רוכבים על אופניים. אתה רואה אנשים שהם לא מיליונרים, שהם מיליארדרים, נוסעים לבית כנסת באופניים, עם חליפה ששווה 5,000 דולר, והוא על אופניים... זה השינוי ששני האנשים האלו, אלפרד סאטן ואל גינדי, זה השינוי מה שהם עשו. וזה מה שאני מצפה מכם, לעשות שינוי בשכל וללכת לראות את הבעיה. אם אתם מפטרים את הבעיות של העם, לא הבעיה שלך עצמאי, לא הבעיה, יש לנו תסביכים. אנחנו, שכולם נכנסים, מה אוכלים פה? איזה השקעה. כן? אנחנו לא בונים שום דבר חוץ מעצמנו, כיוון שאני רוצה שאתם יהיו כמוני. אני רוצה שאתם על כל דבר אדם, וזה היה השקפה של אלפרד ואל. זה היה השקפה שלהם. הם אף פעם לא שאלו, אתה מניח תפילין, אתה אוכל קשה, והיום אולי 90% מניחים תפילין כל יום. לא יבוא לבית כנסת, לא יגיד קריאת שמע, שמע ישראל עם צעקות. ירבשו יגיד שמע ישראל, לעבודה. כן? הם דאגו לקרב את העם על פי איפה שהעם נמצא. יש, אני תמיד רואה רבנים, כמה שומרי שבת יש לך בקהילה? כמה אוכלי כשרות? כמה נשים הולכות למקווה? כמה, כל הזמן הם שואלים על דברים שזה מעניין את הרב אישי, אבל זה לא מעניין את האנשים. אני תמיד שואל, כמה אנשים חדשים הבאת לבית כנסת? כמה אנשים חדשים באו אצלך בבית? כמה אנשים חדשים הם מצטרפים לדברים? אז אתה יודע שהם נמצאים. ואל תדאג, מי שלא תופסים עכשיו, תופסים בדור הבא. מי שאני לא... אנחנו רוצים לתפוס את כולם, חושבים שאפשר, אל תדאג. גם כל המלאכים לא יכלו, כמו שהרב עזרא אמר, על הבמות. רק חזקיהו, היו שתי מלאכים שהיו... העם רגיל במשהו, ואנחנו לא רואים שהקדוש ברוך הוא שלחיצים עליהם אלו שהשתמשו בבמות. לאט, לאט, לאט. ואז אפשר להסיר את הבמות. כמו שהרב עזר אמר, צריכים את הידע, לחנך אותם. אבל הבעיה, אתה רוצה לחנך אותם לפי מה שאתה רוצה. בוא נלמד גמרא, אולי כן, אולי לא. בוא נלמד מה שאני רוצה, אולי כן, אולי לא. אבל אנחנו צריכים להרגיש את הדופק של העם, לא הדופק שלנו. וזה שתי האנשים האלו, אלפרד סאטן ואל גינדי, הם תמיד הרגישו את העם. ובגלל זה הם היו מהזוכים לשנות את זה. זה לא, לא הבאנו לכם פה בשביל זה, הבאנו לזכרם שהם באמת עשו משהו, שינו את העולם. כמו חזקיהו המלך, הוא שינה את כל ארץ ישראל, הוא הסיר את הבמות. למה? כיוון שהוא הניח את העם.
אם אתם יוצאים, או אלו שעובדים עם הקהילה, צריך לדעת ההרגשה של העם, לא ההרגשה שלך. מתי שאתה ניגש לעם, מה העם צריך? ושתי האנשים האלו, הם שינו את העם מבפנים. ואני אמרתי אותו הדבר בהזכרות שלהם. גם על אל וגם על אלפריד, על שניהם. הם זכו לעזוב את העולם שלהם יותר טוב ממה שמצאו את זה. הם עשו שינוי. הם יכולים ללכת בשקט. למה? כיוון שמה שהיה להם לעשות, עשו את זה יותר טוב. שיהיה נשמתם צרורה, צרור החיים, אמן. עכשיו נתפלל מנחה? יש סעודת מצווה בחוץ. אבל עוד לא...